אין מישהו בארץ שלא מכיר את הבחורה הזאת. חברת צוות הזו של הניישן. מי שהכיר, מי שזוכר את הקמפים שנה שעברה, אז היא עזרה להכיר אותו. שבכל פרויקט ובכל דבר אפשרי עוזרת בעד הרחוק, עוזרת בכל להרים את המורל ולעשות סומח. מה עם מילדיס דה ללוז? יש לה כזה סטייל מטורף, מתחבת בלדיס דה ללוז. חברים, סתמה זה דבר מדהים. פנים, בבקשה, לא מרעיד יותר מדי. וגם בנות, אני לא יודע מה הולך להיות כאן עכשיו. אז חבר'ה, בואו נעשה לה, אני לא מאוד שמח, אני מגיע לה.